שלושת המחבלים שנהרגו הלילה את שניסו לחדור באזור מטולה הם עדות למאמץ ערבי להפנות כוחות ישראלים לגבול הלבנוני. מובן שאין זו חזית ככל החזיתות, שהרי ההתפרצויות החבלניות אינן משמעותיות כרגע, אבל צריך לומר שההטרדה קיימת, בעיקר כשהמדובר ביישובים אזרחיים הנמצאים בקו העימות הראשון על גבול הלבנון. ברחבי לבנון נמצאים עתה כמה אלפי מחבלים. הם מנסים מדי פעם להפגין נוכחות, משגרים טילי קטיושות ומניחים בזוקות מאולתרות. אין הם מעזים להיכנס בקרב פנים אל פנים עם כוחותינו, ולחימתם ברובה היא מלחמת לחיצה על כפתורים. כפי שאמרנו, משמעותם הצבאית בטלה ב-60. מה עוד שהצבא הלבנוני, גם אם איננו מונע באדם פעילות זו, לפחות שומר על אי מעורבות. כוחות צהל באזור שומרים על ערנות מוגברת. הסיורים והתצפיות נערכים בדקדקנות, כשהכוונה היא למנוע עד כמה שאפשר כל הטרדה מיישובי הצפון. ניסיונות החדירה של המחבלים, המנסים כנראה לשלם השפתיים לסוריה ולמצרים, עלו עד כה בתוהו. ביישובי הגבול שלנו נמשכת העבודה כרגיל. ככל הידוע, ממשיכים גם הכפריים הלבנונים בעיבוד חלקות האדמה שלהם. ביסודו של דבר, שקט אם כן קו העימות הישראלי-לבנוני. כאן רזי ברקאי מגבול הצפון.